ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות ועטרת זהב. ומרדכי יצא מלפני המלך והעיר שושן צהלה ושמחה. ליהודים הייתה שמחים שאתם כאן איתנו במסיבת הפורים שלנו. ולפני שאנחנו מתחילים, אנחנו רוצים להכריז על הזוכים בתחרות התחפושות של מועדון צופי הטלוויזיה החינוכית חופשי חופשי. אז הנה אני כבר עם הנייר, כי אני בטח לא זוכר אותם בעל פה. בפרס השלישי זכתה אורל אמרני. בבקשה, אורל, מחיאות כפיים לאורל. לאה פרס, בבקשה. היא זוכה בווידאו צ'אלנג'ר. בואי חמודה, בואי, בואי, תראו כולם את התחפושת ומחיאות. יפה מאוד. בפרס השני זכו האחיות אודליה והראל ביטון. אודליה זה בת, הראל זה בן. ביטון, בבקשה, מחיאות כפיים. אז שניהם בנים. בבקשה, רחלי, הם זכו בטריק טייקון. איזה פרסים נפלאים. ובפרס הראשון, ובפרס הראשון זכתה יעל חגשורי. בבקשה, תנו לה מחיאות כפיים. בבקשה, למה התחפשת בדיוק? גמד על פטריה. גמד על פטריה, מחיאות כפיים לאורל, אודליה, הראל ויעל. וכמובן עלינו לציין שכל הפרסים ניתנו באדיבות כל בו שלום. חשוב? איפה החברות שלי, רחלי ולאה? נדמה לי שהם הלכו להתכונן למסיבה ממש. אני יוצא, אנחנו מיד חוזרים. להתראות. משחקים משגים
משלוש יוצא אחד, משלוש יוצא אחד, משלוש יוצא אחד. אוקיי, אוקיי, חברותיי וידידותיי היקרות, אנחנו מתחילים לשחק. יאללה. רחלי, אנחנו מבקשים ממך מה שאנחנו מבקשים כל פעם כשמשחקים. לא לבלף. לא לבלף. עוד לא התחלנו, כבר אתם מלבלים עליי. חברה שלך אומרת לא לבלף. אנחנו מכירים אותך. אנחנו מכירים. קדימה, יאללה. בדיוק. שלוש ו... משלוש יוצא אחד. יצאתי תמיד, אני יוצאת. מה זה? זה או שחור או לבן או שחור. אוי, אני לא שמתי לב, בחיי זה נתקע לי, אני עוד פעם. אז עוד פעם, אל תבלפי. בלפת תמיד ו... משלוש יוצא אחד. יש, יצאתי, יצאתי. נו, אוי, אז עכשיו אני צריכה להתחיל, אז... שלום ילדים, ברוכים הבאים למשלוש יוצא אחד, וחג פורים שמח. כשאני אגיד שלוש ארבע, אני רוצה לשמוע את כל הילדים ביחד איתי אומרים, חג פורים שמח, אוקיי? שלוש ארבע. חג פורים שמח! אנחנו מאוד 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 שמחים שבאתם להתארח איתנו דווקא בחג הפורים כאן במגרש המשחקים שלנו. מגרש יפה יש לנו, נכון? כן! נכון? גם לכם יש מגרש משחקים כזה יפה? כן! יותר יפה? כן! אתם צוחקים, יותר יפה מזה? כן! אז אם זה ככה, אז אנחנו מאוד מאוד נשמח לבוא ולהתארח במגרש המשחקים שלכם, נכון? יפה! אז במה נשחק עכשיו? מה אתם צוחקות? אני בסך הכל שאלתי במה נשחק עכשיו. אתה עושה את זה בכוונה, נכון? את מה? את מה אני יושב בכוונה? את מה אני יושב? מה אני... אני בסך הכל שאלתי במה נשחק עכשיו. אתה מתבלבל, אביב. אומרים במה נשחק עכשיו. זה מה ששאלתי. במה... רגע, רגע, מה את צוחקת? נראה אותך אומרת מהר. גנן גידל דגן בגן, דגן גדול גדל בגן. בלי בעיה. בבקשה. גנן ויגל דגן. גנן ויגל! רגע, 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 פעם ראשונה, תן לי צ'אנס, פעם ראשונה, הנה, עכשיו זה בטוח יצא לי. בבקשה, בבקשה. גנן גידל דגן, דגן, דגן. דגן, דגן, דגן. רגע, מה אתה צוחק? זה מצחיק. נראה לך אומר מה שאני יכולה להגיד. בבקשה. סשקה שתה שני שליש קוסמית שסק מפוסטר. אה? זה בשוודית? לא בעברית. שסקה שתה שליש קוס שליש קוס שליש קוס שליש קוס שליש קוס. בסדר, רגע, מה את מחליפה נושא? מה את מחליפה נושא? צוחקים עליה או צוחקים עליי? נראה אותך אומרת מהר, אנו לא מהממהרים, אנו מהממהרות. בלי בעיות. בבקשה. אנו לא מהממהרות. אנו מהממהרות. ילדים, ילדים, אתם יכולים להגיד מהר, אנו לא מהממהרים, אנו מהממהרות? שלוש, ארבע. יותר מהר אפשר, שלוש, ארבע. יש שם ילד, יש שם ילד מהמערות. אבל אין דבר, הלוואה, יסדרו להם דיר. עכשיו נראה אתכם אומרים מהר, שרה שרה שיר שמח. שרה שרה שיר שמח! גם אני יכולה להגיד את זה. חייבת, הנה. נו. שרה שרה שיר שמח. אין כזה דבר שיר שמח. שיר, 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 שיר. אני באמת התבלבלתי. כן, התבלבלת. ואת רוצה להגיד את זה עוד פעם. טוב, פורים ניתן לה. בבקשה, תגידי עוד פעם. נו. שרה שרה שיר שמח. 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 והכל סביבה בורח מן הבוקר עד הערב. שרה שרה מזמרת ששמח לה היא שרה. זה נפלא ששרה שרה ולשם שרה שרה שיר שמח. שרה שרה שיר שמח. והכל סביבה בורח מן הבוקר עד הערב. שרה שרה מזמרת. כשאימא נאנחת שרה שרה לה אז ככה ואומר לה אבא שרה כל היום את שרה שרה. פשוט נורא לה כאשר עצוב